Per la catena di scarpe. Dolverte Pataga Unile Pataga Ciao. Cosmani, tecnica, pass. Bocatovre, abocatov, kilia, pan. עיר גדולה, תוך את האוויר. וקדימה, קשר עין יד, האצבע האמצעית מכוונת למטרה, העיניים נשארות על המטרה, האישה מתחלפת. קשר בין עצב לשריר, בין עין ליד, שסדר. אותה נקודה, העיניים נשארות על אותה נקודה. מרכז הגוף. לקדמי. ערב. כבד. שאיפה מתערך. ישיבה, שקיעה, מתכבד. את השמיים. יוצאים החוצה.
מרפקים פנימה, מפל מים בפנים, בתוכנו. נחוש את כוח המשיכה בתוכנו. נשים ומפרקים, נתחיל עם הקרסול, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שמונה, תשע, שתיים, שלוש, ארבע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ברכיים ביחד, גלוש מהמותן, גלוש, תשימו ברכיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, רק ירח, חיובים גדולים, חם, מתחמם. לפחות יש מקלחת אחרי זה בבית, אני מניח. לרובנו יש מקלחת בבית. אומרים שזאת אחת ההמצאות המדהימות של האנושות, מקלחת. צד שני. רגל לפני, 45 מעלות, יד במים, דוחפת את המים, 60 מעלות, במים. לגב. שתיים במים, להניע את המים החיצוניים ובעקבותיו הפנימיים, והגוף עוברים מרגל אל רגל, ממותן אל מותן, לאורך רצפת האגן, לגלוש, גלישה, גלישה. אישה, צד שני, אישה, שאיפה, הרפיה, שאיפה, אקסהל דאון, אינהל אפ, pull back, מצמצם, 1, 2, 1, 2, נקפיץ את הכבים, 1, 1, 1, 1, 1, ונקפיץ את הכתפיים, נוציא אותם מהמקום, צ'אר, ונחזיר. ננסס, ננסס. לקדימה, תבוא עם הידיים בלכיים ביחד כפופות. דן ביחד. עצם הזנב עוברת מצד לצד, מרגל לרגל,
כפות רגליים ברוחב הכתפיים. וואן. מצד שני. Power stretch. חזרה. Power stretch. חזרה מעגלית. מעגלית עם הידיים חודרת עד לאדמה. עוד הפעם. One. חוזרת לאדמה. דרך הגוף. חוזר. אז הצידה, פוש, דלתות גדולות לפתוח, אז לעזוב בבת אחת. תתחילי, פתוח, פאוור סטריץ', לדחוף חזק, לעזוב. פתוח את הגידול, את השרירים, את המפרקים. למעלה, לאחוז את הלבנה ולזכור עד לקרקע. כל הגוף מוחק כאן, לא רק היד, לא רק היד. עד שזה הופך לנתב את זה, לפה, מול עצם החזה, לחיית כף, עם המותניים, המותניים עובדות. כל היד, גלוש. לנקות את הזרם, לנקות, להשביח את מעברי האנרגיה, גם ביין וגם בים, גם בצד הרך שמחובר לחזה, לבטן. אנחנו נעשה גם את הצד הקשיח. נתחיל לישון מהשכמה. פעם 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 פעם. כל הסטרס מתקבר לנו פה. פעם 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 פעם. להרעיד את האדמה. יד שנייה. פרק את הסטרס, להרעיד, לנער את השלג, לנער. דף תחתון.
מרגיש את הזרמים. גדלי אדווה צוחפים בעיפה עמוקה. לדחוף את האדמה כמו שקמים מכיסא, הידיים צפות לבד אל פני המים. הבוץ הפנימי שוקע. ולאט והסופפים, שקפה עמוקה. מכאן נמשיך את האימון בתוך המצב הזה של גלי אלפא, של להיות ברגוע. בואו נראה מה נקבל, גם אם נחזור לתרגילים שכבר עשינו. Gathering chi. Let's go chi. בסדרה, עובד. זרם בא מהאדמה, דרך עמוד השדרה, עד לראש. זאת האצבעות. נגלוש. במה? האצבע. אז כדור. הפוך את הכתבים. רגל ציר. טוב, רגל ציר. הפוך כתבים. חמש פעמים. רגע, ננפח את הכדור. מלות את הריאות, נמלא. ולהפוך. תקונת שאיפה. תקונת נשיפה. הסקונת שאיפה ולשחרר את היד התחתונה קדימה. לשבת. להרגיש את האדמה בכפות הידיים. שבת על קשת יפה פה. להרגיש את זה. שוק אובזובר. רול בק. נצמצם לרוחב הכתפיים, עכשיו קדימה. נעשה ספליט, ככה שהיד העליונה דוחפת כלפי מטה, והיד התחתונה צפה אל פני המים. והכי שווה זה ה-roll back, החזרתיות הזאת. אחרי שיצאנו למרחב,
ה-gathering chi, האיסוף חזרה של עצמנו. נשיפה, שאיפה. נשיפה, שאיפה. וכדור, אריה משחק עם כדור, מאחורי האוזן, אחרי האוזן, אחרי האוזן, צ'ה, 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 שימו לב, המותניים שלי זזות חופשיות, תנו להם לנוע חופשי, את המותניים. ובגרסה מתקדמת יותר, נחזיק את הכדור ננעל מהמותניים ומטה, לא זז, אין יותר כאלה. פריז, אז כל התנועה תעבור הנה. רגישו. להביט ביד העולה. יד גבוה בשמיים, יד למטה במים, דוחפת כמו משות. לשחרר את האגן. שיווי משקל. תן לב, סיבוב, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שלוש, חמש. לשבת. רגל, אחת. שנייה אחת. חזרה למפרקי ירך. לעשות מבפנים ידי עצם הזנב ואל ארבע, אל חמש. כל החוליות התחתונות של עמוד השדרה מאסות את גב תחתון מבפנים. אה, צ'ה, צ'ה, צ'ה. צד שני, וואן. גרסה מתקדמת יותר, הקודקוד ננעל, לא זז. קודקוד על המקום, רק עצם הזנב בסיבובים קטנים. אחת, שתיים. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, תשע, עשר, צד שני, אחת, שתיים, שש, ארבע, חמש, יד במים, בוחשת וקוטפת, תחת לפני המים, בוחשת, וקוטפת את הברך, צ'ה, בוחשת אחת, בשנייה קוטפת, צ'ה, בוחשת, קוטפת, צ'ה, צ'ה, ובראשונה קוטפת, צ'ה, סיבוב, קוטפת, צ'ה, וואן, צ'ה.
יותר לאט. שואף, נושף, שתי ידיים בבת אחת, הפיה. שואף, נושף, הפיה. יד במים, ליד הברך, יד במים, שאיפה. ארוכה. היה. נכנס לעמוד השדרה, מזדקף, הוא מסתובב, והוא שוקע תוך כדי סיבוב. מסתובב ושוקע. כאן זה ספיירל דאון, יש לנו קידוח כלפי הקרקע של עמוד השדרה, אז קידוח כלפי השמיים, קידוח כלפי האדמה. וספליט דה באדי, אנחנו מפצלים את הגוף לשני כיוונים נגדיים. כאן הגוף שלי 70% על הרגל הזאת, ואני חוזר אל המרכז. שואף, עולה, מעביר 70% על הרגל הזאת. אני להרגיש את הספליט בסטרנו, בעצם עצם הפגוס. הספליט בכלוב הצלעות. חצי מכלוב הצלעות זורם לצד אחד, וחצי זורם לצד שני. היה שאיפה, פיצול נשיפה, הרפיה, שאיפה, פיצול נשיפה, חץ וקשת. פאוור סטרץ', נכוון עם העיניים למטרה. תסתכל שם, יש איזה סטופ סיין על השלט. נעוזז. תביטו פה, צ'אח, שחררו את החץ. גם שם יש לי איזה סטופ סיין, אני מקבע את העיניים עליו. פותח את החץ, צ'אח, משחרר, ורואה איך שאני פוגע בול פגיעה. כולנו פוגעים בול במטרה. פיתוח, שחרר. פיתוח, שחרר. פיתוח עם שאיפה. שחרר עם נשיפה הרפייה. יאנה. את במים, את בשמיים, את במים, יד בשמיים.
עם שתי הרגליים בצד אחד, פעמיים, קצת יד ורגל שמאל שלי ביחד גולשות הצידה. חזרה. הנה. פעמיים. 1, 2, תקשיב. לב, נכון שאנחנו חושבים לתנוע לשם עם הרגל, אבל סיפו גונג, הגרנד מאסטר שלי, אומר, תחשבו שהאדמה היא לא שם למטה, שהאדמה היא במותניים. כלומר, אם אתם רוצים לעבור לשם, תגלשו במותניים לשם, כמו באייס סקייטינג. נכון, באייס סקייטינג ככה נעים. הגלישה היא מפה, היא מהמותן הזאת למותן הזאת. הגלישה היא כאן. תרגישו את הגלישה. גלישה. האדמה פתאום הופכת להיות באגן. לכן קראו לה היסוד. בעשר הספרות, עץ חיים זה היסוד. אז אנחנו מהאגן נגלוש. מהאגן. One, two, please. One, two, please. למרכז. One, one. עכשיו רק האגן. האגן מוליד את התנועה. One, two, one, two, one, two, one. שני מעגלים צביעים. מעגל לכאן ומעגל לכאן. פעם זה, פעם זה, פעם זה, פעם זה. אבל לא ליניארי, מעגלי. One, two, יופי. One, two. בואו נעשה מעגלים קטנים רגע. קטנים. פה מול הכתפיים. גדלים יותר, גדלים יותר, להגדיל את הטווח, 180 מעלות, מכאן לכאן, מכאן לכאן, פולינג ווינגס. עגור לבן פורס כנף, פתיחה, סגירה, שאיפה עמוקה, נשיפה הרפיה. עכשיו הכל יהיה מעגלי, שהמעגל, היד, היא לא ליניארית, עולה יורד, היא עושה פה מעגל, גם זאת כאן למטה, חוזרת. היא עושה פה מעגל ויורד. מעגל. מעגל תוך כדי סיבוב של הגוף. שלאט. תגיע הנה. אנחנו תומכים בשמיים, אוחזים את השמיים על היד, תרגיש את זה בקרקע, ואז רק מסתובב, מרפק, מסתובב, בא אל המרכז. זאת עולה. תחוף בשמיים, support the heaven. יד תחתונה, support the earth. להרגיש את האדמה פה ביד, תחתונה. למצוא צל, יש פה המון צל, המון. שמש זזה כל הזמן, אנחנו זזים עם הטבע. נתרקה ממשקל, עקב, רגל ציניה, רגל רגל הפיה, שאיפה, 180 מעלות מכאן לכאן,
שעה, אוקיי, שמונה, שמונה, מהמצח עד לבטן, מתחת לטבור, שמונה. צריכה להיות ליד הנטע, יש שם המון צל, ליד הנטע שם. שמונה. צייר שמונה. זאת הייתה היד העליונה, נהפוך. היד הזאת יורדת בצורה של שמונה. עם מותן אחת היא עולה באלכסון, ומלמעלה למותן השנייה יורדת באלכסון. 1 and 2 and 1 and 2 שאיפה, נשיפה ביער. Inhale up. Exhale down. ולצמצם את הקוטר של השמונה הזה לקטן יותר. וניקח את השמונה ונשכיב אותו. בין שני הכתבים האלה נזרום צורה של שמונה עם שתי ידיים יחד. כל הגוף עולה, כל הגוף שוקע, עולה. נגדיל את הטווח. אם 80 מעלות נלך קצת אחורה, נבוא קדימה ונלך אחורה. אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה, עוד אחורה, ונצמצם 45 מעלות, נצמצם אותו 45 לכאן, 45 לכאן, הנה מכאן לכאן, יוסי נתן. מגע שתי רגל לפנים, תרגיש, תרגיש, תרגיש לשמיים, תרגיש לארץ, המעגלים, האחת, הרגל, למרות שהיד עושה את כל הווירטואוז, אבל באמת זה, הרגל הופכת להיות נהר. היו זורמים כנהר ויציבים כהר. אז הזרימה היא משקל הגוף מרגל אחורית לרגל קדמית,
זאת הזרימה. אני אומר פה, לזרום אחורה, שעדימה ולמטה, אחורה. רגליים מקבילות, עם הסווינג של האגן, היד הזו תעלה למעלה, עם הסווינג של האגן לצד שני, היד הזו תעלה למעלה. כאן כבר מתחילה היד להסתובב. וואן, שו, וואן, שו. מעגל, גובה הפנים שלך. אבל שים לב למעגל שלי, אני אעשה אותו קודם כמו אידיוט, כלומר, רק היד זזה, שום דבר פה לא קורה. שימו לב לזה. כל הגוף עולה, כל הגוף שוקע, עולה, שוקע, עולה, שוקע. כל הגוף נושם עם המעגל, נושם איתו, שאיפה, תרתי משמע. שחרר את היד, יד שנייה, מעגל, גובה הפנים, עולה, שוקע, עולה, שוקע, עולה, שוקע. כל הגוף, שימו לב לכלוב הצלעות. קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, למעלה, למטה, קדימה, אחורה. נב הדג, רגל לפנים, יש לי פה ירידה, אז אני ממתן את הירידה על ידי עמידה כזאת. נב הדג. מפעיל את התנועה, מצמצם אותה. אבל, שימו לב, לא ידיים, לא מעניין, כל הגוף. פעם היד הזאת למעלה, פעם היד הזאת למעלה. קונדנס, אנרגי. כלומר, אני מכווץ את כל האנרגיות שלי, וזה נפתח. ברגע לפנים, ונלך רחוק, נחזור, נלך, נחזור. הסטרנום מוביל. הסטרנום מוביל קדימה. נפתח, מוביל, נסגר. קדימה,
למטה, על הרצפה, פקים החוצה, פקים פנימה, מפל מים בתוך הגוף. לא, אבל בגובה הפוקי. אני קונה את היתד הזאת. בשיא השלווה. טוב. עברו שם חברים שהיא לא יכלה להתעלם מהם. איפה היינו? איפה היינו? קלאודן של פה, זה המדיטציה העמוקה. פה היד שסיימה להיות ענן הופכת להיות משות במים. היא ענן, עננה נמוכה כמו ערפל, צריך להיות משות במים. שתי ידיים, זאת משות במים, זאת ענן. מדיטציה בתנועה. ברגע שהיא עלתה היא לא זזה יותר, היא מול הפופיק. זזה. מול הפופיק הענן. עכשיו כל הגוף הוא ענן. Pulling wings on the bamboo. ידיים צפות אל פני המים. עוד פנימות שותקים. אגם צלול, עגול. גלי הדבש סוחפים, שאיפה עמוקה. אתן לכם טיפ, מה שנקרא טופ סיקרט טיפ. אם רוצים להעמיק את הנשימה, למלות את כל הריאות, אז בזמן השאיפה להרים את הפריניום, את רצפת האגן כלפי מעלה, לשאוב אותה כלפי מעלה. תעשו את זה, נוציא את האוויר מהריאות. שאיבה ראשונה, הרפיה. אגם צלול, להוציא את האוויר מהריאות, שאיפה להרים. ולתת לרצפת האגן לצנוח. להרים. לפתוח. לשאוב את זה עד לגרון. פעם אחרונה.
ושוב, רגיל השלום והברכה, אנחנו מצמצמים, נסגרים, נפתחים בהכרת תודה. עוד אחד. Close your body, open your body. Gratitude. הכרת תודה. נסגרים, נפתחים באהבת חסד. עוד אחד. ונפתחים עם חמלה. עוד אחד. ומלמעלה, נמאסטה שלום עושה. ותנועת הניצחון, יס. האישי שלכם. שלנו, של כולנו. תודה רבה. תודה רבה גם לגילה, לצ'רלי, לאלי ולנטלי. שבת שלום, כל טוב. אני רץ לפארק הירקון, אז נדבר.